אני תמי טסקר, אני מקיבוץ גבעת חיים מאוחד. היום אני בסוכנות לוק ולומדת מנהל עסקים. הגעתי לפרויקט מסלול דרך הסוכנות שלי, שאמרו לי שיש אודישן לריאליטי חדש, שהדוגמניות פחות במרכז, יותר מעצבים, כמובן שאני מכירה את התוכנית מחו"ל. וזהו, ממש שמחתי לבוא ולעשות את האודישן, והתקבלתי. שאני די בן אדם עסוק, אני בלימודים ובעבודה וזה וזה וזה, ולא יצא לי ממש לפנק את עצמי. הדבר היחידי שאני אולי עושה זה הולכת לים, לחדר כושר, אבל אני גם לא, אני בת בן כזה, אני לא בחורה שמטפחת את עצמה כל היום ציפורניים ומסאז'ים. אני הכי לא דוגמנית שיש, אני שונאת שמתייחסים אליי ככה, אני לא דוגמנית ברמות שקשה לתאר, ואני גם לא יודעת, לא מתחברת לזה. אני נורא עצמאית, קיבוצניקית כזה, והחלטתי ביום אחד שזהו, אני הולכת לנסות להיות דוגמנית בחו"ל, אז ארזתי את עצמי, קניתי one-way ticket, עשיתי לעצמי ביטוח חיים, ביטוח בריאות, ביטוח זה, ביטוח זה, ביטוח זה, קניתי כרטיס, נסעתי. חזרתי אחרי 3 שנים. מה סקסי בעיניי בנשים? אני חושבת גם ההתנהלות, האופי, העיניים אולי. מישהו פעם לקח אותי לדייט מאוד רומנטי, הוא לקח אותי לצוק בהרצליה או משהו כזה. פשוט הביא פרס כזה, פיקניק, נרות, יין, אוכל, מלא מלא דברים, ועשינו ערב רומנטי כזה. היה מרגש, אני לא יודעת אם היום אני אוהב את כל הקיץ' הזה, אבל בזמנו היה מרגש.